באותו בית קפה ראיתי את כלי הנגינה הראשון בחיים שלי, זה היה אוד. ונגן האוד היה לוקח את האוד ומסביר לנו למה האוד דומה לאישה. לא יודע למה, אבל ההסבר הזה לא יוצא מן הראש. אין קשר. סבי נולד בארצות הערב, ועל תוויות הבקבוקים צוירו אריות מסורקי רעמה בפוזה של כבשה. זה מלך החיות. הייתה אצבעו רועדת, ובשפמו הדק סרטטה הרוח את קווי האורך וקווי הרוחב של הג'ונגל שחלמתי עליו. מזל שטעיתי בדרך, אחרת ג'ק דניאלס יכול היה להיות אבי, וג'ין הייתה מנענעת את הריסת הטוניק בגרוני, ורק בבקבוקים הרכים שרציתי לזרוק לים טמנתי לזכרו פתק שיכור מאהבה. Se le parende